אהלן אנשים, קוראים לי לורי ואני משקיע בנדל"ן, בעל עסקים. נכנסתי לתחום הנדל"ן בערך לפני שנה, כמו רבים אחרים. נכנסתי דרך מה שנקרא אנציקלופדיית יוטיוב, ראיתי מלא סרטונים, קיבלתי מלא מידע, האמת זה רק עשה אותי יותר מבולבל. אז בעצם המטרה של מה של הוידאו הזה, כדי לתת לכם את ההבנה ואת הפידבק שלי על הניסיון המשותף בעבודה עם גל וליאור. הצטרפתי לתוכנית לפני בערך חודשיים, חודש וחצי, ובניגוד לכל הדברים והמקומות האחרים שאפשר למצוא אונליין, יש פה סיסטמטיקה מאוד ברורה, מאוד עניינית, מאוד קלה ליישום, ומעבר לזה יש ערימות של תמיכה מגל. התוכנית מביאה תוצאות, שזה בסופו של דבר הדבר שהיה לי הכי חשוב. פחות היה אכפת לי אם זה בתים, דירות, זה היה אכפת לי שאני מקבל תוצאות, וצלחתי אפילו בזמן התוכנית לחתום חוזה, ואני לא היחיד, עוד רבים אחרים. מעבר לכך, גל לימד אותי ואת האחרים המון המון טריקים, את הדברים הקטנים שעושים את ההבדל הגדול, שבאמת בזכותם אפשר להיות רמה מעל כל התחרות, וזה משהו שנותן מקדמה רצינית. אני מאוד מאוד ממליץ לכל בן אדם שחושב להיכנס להולסל, לעשות את זה בדרך הנכונה ולא לחפש את הקיצורי דרך, כי מה שזול בהתחלה בסוף נגמר יקר. אז שיהיה בהצלחה לכולם ויאללה תנו בראש.